אחד התנאים להשתתפות במכרז הוא כי התחנות הלא חוקיות שהיו קיימות עד היום יפסיקו לשדר עד פרסום המכרז. צוות עדשה מקומית בילה עם אנשי תחנת רדיו 1 בימיה האחרונים. גבירותיי ורבותיי, רדיו 1, מוזמנים לעלות. תחנת השידור של חיפה, רדיו 1, החלה לשדר לפני כ3 שנים. בתחילה ממשדר שהופעל מלב ים כדי להתגבר על החוק שאסר שידורים מסוג זה, ולאחר מכן, עקב תקלות בו, הועבר המשדר לחוף והוחרם במהרה על ידי המשטרה. ומאז המשיך רדיו 1 לשדר, והכל התרגלו להעלים עין. אך בכל זאת ביום ראשון ייעלם קולה של תחנת השידור, רדיו 1 ירד מהאוויר. רדיו 1 זה לא רק מקום עבודה. רדיו 1 זאת משפחה. אתה בא ונותן עבודה שהיא בעצם, אתה נותן את הנשמה. אנשים עובדים ביחד וזאת מערכת שמשלבת גם עבודה תכלס וגם יצירה, הרבה יצירה. ואין הרבה עבודות כאלה. רדיו 1 מחיפה, שלום רב וערב טוב. השעה 6 באולפן לימור הרציג והרי מהדורת החדשות האזורית והמסכמת לערב. באיזשהו מקום אני נורא עצובה כי זה לא איזשהו מקום שאתה קם בבוקר ואומר אני הולך לעבודה. אתה אומר אני הולך לרדיו, ורדיו פה, הרדיו 1 הוא רדיו מאוד משפחתי ומאוד עם כל הקשיים כמובן שזה רדיו אזורי שקשה לנו לפעמים להתגבר עם כל מיני מכשולים שמנסים לשים. המפתחות בפנים, רדיו 1, 107.5. עצוב שצריכים לצאת לשתיקה, בוא נגיד, אני לא יודע, זה לא מוגדר לכמה זמן זה, אבל זה עצוב שצריכים לנטוש את המקום. העבודה בתחנה מפגישה את השדרנים והכתבים במקרים מרגשים, לעתים כואבים, לעתים מצחיקים. פוצצתי מצחוק באמצע השידור. אם מישהו מצחיק אותי, אין שידור מבחינתי, זאת אומרת, אני פשוט לא מסוגלת לדבר. במצבים של רעיונות בכי, שכבר היו לי, לצערי הרב, מספר רב, זה הולך בסדר גמור. מתחספסים עם הזמן? אני חושבת שכן. זה היה רעיון עם, ממש לאחרונה, עורך דין עימאד דקואר. ובכל זאת, ולשמוע בן אדם שמתייפח לך בשידור. ואת צריכה בעצם לשחק אותה כאילו הכל כרגיל, ולא להישבר, ושהכל לא יסדק לך. מקרה אחד היה אפילו חולת איידס. מצאתי בחורה בת 40, נראתה כמו בת 80, ערומה לחלוטין, רק עם חזייה ותחתונין. בלי שיניים, עשתה את הצרכים על המדרגות, כל מה שעניין אותה זה תני לי סיגריה. וכשנכנסתי אני מתארת לעצמי ששמעו טוב טוב בקול שלי את מידת הזעזוע. אולם כשיגיע יום ראשון, החיים כבר לא יהיו בשביל נמרוד, גיא, אלונה, לימור וכל השאר אותו דבר. ביום ראשון ויום או יומיים אחרי ושבוע אחרי, אני לא כל כך ארגיש, אני אראה בזה עדיין חופש. אחרי שבוע התהליך יהיה כואב להלאה. לא יהיה אותו דבר לקום בבוקר ולקרוא את כל העיתונים ולחפש את כל הדברים שיתאימו לתוכניות אקטואליה וחדשות, אבל זה החלק העצוב באמת. אז מה, סוגרים את הרדיו? כן, מסתבר. מה זה עושה? קשה. 4 שנים שידרנו מכאן.